מנהל יקר. לכולנו יש חלומות ותכנונים לעת פרישה. לטייל בעולם, לפנק את הנכדים, לשמור על רמת חיים וכמובן להזדקן בכבוד. בכדי להבטיח מטרות אלו ולהיות מוכנים לגיל פרישה או חלילה לכל מהמורה בדרך, חשוב להכין ולעקוב לאורך זמן אחר תיק הביטוח שלך. כעת, שאל את עצמך 3 שאלות כדי לוודא שאתה ומשפחתך בטוחים. אז הנה השאלה הראשונה. מתי אתה מתכנן לפרוש? מה תהיה ההכנסה שלך בגיל פרישה? שאלה שנייה ומעט קשה. האם אתה יודע מה סכום הכסף שיועבר למשפחתך אם חלילה יקרה לך אסון? והאם זה מספיק? ושאלה אחרונה. מה הייתה התשואה מקרן ההשתלמות שלך בשנה האחרונה? ויותר חשוב, מה הייתה התשואה בקופות אחרות ובאיזה רמת סיכון? כמנהל במקום עבודתך, אתה יודע כי תפקידך להניע תהליכים ולנקוט בצעדים אקטיביים על מנת להשיג את מטרותיך. הגיע הזמן לקחת אחריות גם על תיק הביטוח שלך ולבדוק אותו. חשוב לי להדגיש שאני מאמין בליווי מקצועי לאורך זמן, ואני מזמין אותך לפגישת ייעוץ בלתי מחייבת כדי להכיר. תודה שפינית מזמנך בשביל העתיד שלך.